שלום לכולם, אנחנו פותרים את הבחינה המתקנת, חלק ראשון, אנחנו בפרק כמותי. אנחנו עושים עכשיו את שאלות 17 עד 20, שהן שאלות של העסקה מתרשים. עושים לב שלפעמים מתרשים הוא בהתחלה, לפעמים באמצע, הפעם הוא בסוף. כשאנחנו רוצים לעבוד עם עסקה מתרשים, אז השלב הראשון והחשוב הוא לוודא שהבנו מה התרשים בעצם אומר, זאת אומרת לעשות עיכול של התרשים. איך עושים את זה? יש לנו easy way, שלבים קבועים. בשלב הראשון של ה-easy way שלנו, אנחנו רוצים לוודא שהבנו במה התרשים עוסק. תמיד אז אנחנו צריכים למצוא או בכותרת של התרשים, אם יש לו, או בהוראות שלו. אז בואו נקרא מה נאמר כאן. הגרף שלפניך מתאר ממוצע ציונים, מבחינת 5 יחידות במתמטיקה, ושתי מכינות לבגרות, ברברלה ואוטופיה. נסתכל למטה, גם אפשר למצוא את ברברלה ואוטופיה פה למטה, זה בעצם הפס הוורוד והכחול שלנו. בין השנים 1998 ל-2001, גם את השנים האלה אפשר למצוא, אם נסתכל מתחת לגרף, זה נמצא בציר שמתחתיו בתור השנים. נתון לכל התלמידים באותן מכינות נבחנו בבחינה זו, הנתון הזה פשוט נועד להרגיע אותנו, שלא יהיה כאן טוויסט, כשאנחנו מדברים על ממוצע של, של איזושהי מכינה, כל התלמידים משתתפים, אז אין כאן איזה משהו מוזר. בכל אחת מהשנים מתואר ממוצע ציונים בברברלה, באוטופיה, וכאן ממוצע של שתי תלמידי המכינות יחדיו. אז יש לנו ממוצע ציונים בברברלה, באוטופיה, ובשניהם ביחד. אז קודם כל, שימו לב שאנחנו עוסקים כאן בנושא ממוצע. ודבר שני, איזה ממוצע קורה כאן? יש לנו ממוצע ציונים של ברברלה בפני עצמו. ממוצע הציונים של אוטופיה בפני עצמו, וזה ממוצע של שתי קבוצות האלה. אז אנחנו מדברים לממוצע של קבוצות, בעצם אנחנו מדברים לממוצע משוקלל. זאת אומרת שלתוך התרשים הזה עכשיו, אנחנו הולכים לגמרי לחוב בחסות ממוצע, ולתוכו אנחנו הולכים להכניס את כל הידע שיש לנו לממוצע בכלל, ובפרט על ממוצע משוקלל. זאת אומרת, להיזכר בנוסחה של ממוצע משוקלל, ולהיזכר בנושא של משיכה בחבר שקורה בממוצע משוקלל, יש לנו ממוצע בין שתי קבוצות. אז בואו רק נזכיר, לפני שאנחנו ממשיכים, שכשאנחנו עוסקים בממוצע משוקלל, בעצם כל אחת מהקבוצות מושכת את הממוצע קצת לכיוון שלה. מי שמתחת לממוצע מושך אותו קצת למטה, ומי שמעל הממוצע מושך אותו קצת למעלה. בסוף הממוצע יהיה קצת יותר קרוב לקבוצה שהיא קצת יותר גדולה, ואנחנו אמרנו שבעצם אפשר גם להבין כמה היא יותר גדולה, לפי כמה שהיא יותר קרוב אליה, תכף נעשה את זה ונראה בדיוק את החישוב. השלב השני בכל התרשים שלנו, כדי לוודא שהבנו את הכל כאן, זה לשים לב לצירים. אז יש לנו את הציר התחתון, שמתחת לגרף, והוא מייצג לנו בעצם את השנים שבהם מדדו את הממוצעים, 1998, 1999, 2000 ו-2001. יש לנו עוד ציר, פה משמאל, שמייצג את הציונים השונים שאפשר לקבל, מ-0 עד 100, כדי שיהיה לנו את כל הציונים שאפשר לקבל בתור ממוצע. השלב השלישי בתוך העסקה מתרשים זה לחפש את המקרא. אם יש, לא תמיד יש, אבל לנו יש מקרא, זה הריבוע הקטן פה מצד ימין. כתוב לנו כאן שכשאנחנו רואים קו אפור, זה מייצג את שתי המכינות ביחד. כשאנחנו רואים קו ורוד, זה מייצג את ברברלה. כשאנחנו רואים קו כחול, זה מייצג את אוטופיה, ותשימו לב שממש טרחתי וסימנתי בזה. השלב הרביעי בעיכול התרשים זה לנסות לשלוף נתון. זאת אומרת, לנסות בעצמנו למצוא איזשהו נתון מתוך הגרף כדי, או התרשים כדי לוודא שהבנו אותו. במקרה שלנו, בגרף שלנו, אז אין נתון שכבר שלפו בשבילנו בתוך ההסברים, אז אנחנו בעצמנו נחליט איזה נתון לשלוף. לפעמים יש לנו כבר דוגמה בתוך ההסברים, ואז נשלוף אותה, נתון שכבר שלוף, כדי לראות שהבנו בדיוק את המידע הנכון, אבל כאן אנחנו נחליט לבד. אז בואו למשל נגלה מה ממוצע הציונים של תלמידי ברברלה ב-99. אני הולכת עם היד או עם העט, ממש נותנת לאצבעות להליך אותנו, עד שאני מגיעה לברברלה, ואז אני הולכת שוב מעט, וראה שהממוצע היה 60, ועכשיו אני יודעת שהבנתי את הגרף או את התרשים על בוריו. אפשר לעבור לשאלות. בואו נסתכל על שאלה 17, שואלים אותנו כאן, בשנת 98, באיזה מכינה היו יותר תלמידים? אז אם אנחנו נסתכל על 98, אנחנו יכולים לראות שבשנת 98, גם ברברלה וגם אוטופיה היו עם אותו ממוצע, הן משוות אחת על השנייה בתוך הגרף שלנו. וכמובן שהממוצע המשותף שלהם, האפור, גם הוא שם. כי אם לברברלה היה ממוצע 90 ולאוטופיה היה ממוצע 90, אז כמובן שגם הממוצע המשותף שלהם הוא 90. זאת אומרת שאת כל הפסקות שלנו ב... מי מושך לאן את החבל, מי מושך את הממוצע יותר חזק אליו, כאן אנחנו לא נראה כל כך. כי בעצם הן עומדות כאילו באותו מקום, ברברלה ואוטופיה, אז מי מושך יותר חזק? אין לה מושג. יכול להיות שברברלה מושכת יותר חזק, קבוצה יותר גדולה, ואוטופיה יותר חלש, אבל עדיין מגיעים לאותו מקום כי מתחילות באותו מקום. יכול להיות שהפוך, אוטופיה זאת שמושכת יותר חזק, היא קבוצה יותר גדולה. יכול להיות שהם 70 ואלה 5. מאחר ושתי אפשרויות ייתכנו בהתאם לנתונים שלנו,
אז כנראה שלא ניתן לדעת. וזה בעצם גם הרעיון מאחורי התשובה הזאת שלא ניתן לדעת. מתי לא ניתן לדעת משהו? שהתשובה היא גמישה. וזה בדיוק מה שקורה כאן. לעומת זאת, מה קורה לנו בשאלה 18? בשאלה 18 שואלים אותנו ככה, אמרו לנו בחר את התשובה הנכונה ביותר. בשנת 99 היו באוטופיה יותר תלמידים, פחות תלמידים, פי שני תלמידים מאשר בברברלה. אז בואו נלך ל-99. ב-99 מה שאנחנו רואים פה, זה שהפעם הם לא באותו ממוצע, ברברלה יותר נמוך בהרבה אוטופיה, והממוצע המשותף האפור נמצא ביניהם. אבל הוא קצת יותר קרוב לאוטופיה מאשר שהוא קרוב לברברלה. זאת אומרת שבמשחקי הכוחות, במשחק משיכת החבל בין ברברלה ואוטופיה, אוטופיה מנצחת, הממוצע יותר קרוב אליה. והמשמעות של זה זה שאוטופיה היא בעצם קבוצה גדולה יותר. יש לה במרכאות לובי יותר חזק, יותר מצליחה למשוך לכיוון שלה את העסק הזה. אז אוקיי, אז לכאורה אפשר לסמן כאן את תשובה מספר, מה אמרנו? באוטופיה היו יותר? את תשובה מספר אחת, נכון? ב-99 באוטופיה יותר תלמידים משהו ברברלה, אבל שימו לב, רשום איתן לבחור את התשובה הנכונה ביותר, ויש כאן תשובה יותר נכונה. כי לא רק שאנחנו יודעים שבאוטופיה היו יותר תלמידים, אנחנו יודעים כמה תלמידים היו יותר. איך נענה על זה? למעשה, אפשר להסתכל כמה ממוצע יותר קרוב לאוטופיה מאשר ברברלה. לא צריך מספרים, בשביל זה אפשר להסתכל בעיניים, כי הגרף הזה מאוד מאוד ויזואלי, זה כיף בהסקה מתרשים בעצם. אז יש מרחק של קו אחד בין אוטופיה לבין הממוצע המשותף, ומרחק של שני קווים בין ברברלה לבין הממוצע המשותף. זאת אומרת שהממוצע המשותף קרוב פי שתיים לאוטופיה מאשר ברברלה. היחס מרחקים כאן הוא אחד לשתיים, הוא קרוב פי שתיים לאוטופיה מאשר ברברלה, זאת אומרת המרחק כאן הוא שתיים, המרחק כאן הוא אחד. זה אומר שאוטופיה, אם הממוצע קרוב אליה פי שתיים, אז יש פי שתיים תלמידים באוטופיה מאשר בברברלה. וכמו שאנחנו הסברנו, כשלמדנו ממוצע, יחס המרחקים הפוך ליחס המשקלים של הקבוצות. אם המרחק כאן הוא שתיים, כאן הוא אחד, אז יש פי שתיים תלמידים באוטופיה מאשר בברברלה. ולכן התשובה הנכונה כאן היא תשובה מספר שלוש. שימו לב שלא יכולים לעשות את זה בשאלה הקודמת, פשוט כאילו ראינו מי יותר חזק, כי הם עמדו באותו מקום, אבל כאן ב-18 אפשר בהחלט להגיד שיש לנו פי שתיים תלמידים באותו פעם מאשר בברברלה. בואו נסתכל גם על 19. ב-19 אומרים לנו, בהנחה שמספר התלמידים באוטופיה נשאר זהה, כיצד השתנה מספר התלמידים בברברלה בין 99 ל-2000? אז בואו נראה מה קרה כאן. אמרנו קודם שב-99, היחס קבוצות בין אוטופיה לברברלה היה 2 ל-1. בואו נכתוב את זה ממש ב-X'ים. בואו נגיד שבברברלה היה ב-99 X תלמידים, סליחה, הפכתי אותן לרגע, ובאוטופיה היו 2X תלמידים, זה ב-99. ב-2000 אומרים לנו שבעצם מספר התלמידים באוטופיה לא השתנה בכלל. זאת אומרת שהוא נשאר 2X. אבל אם אנחנו נסתכל עכשיו על מה שקורה ב-2000, אז שימו לב מה קורה ליחס המרחקים הממוצע. זה קו החצי, וגם זה קו החצי. זאת אומרת שעכשיו יחס המרחקים הוא 1 ל-1, אותו מרחק. וזאת אומרת שגם יחס הקבוצות הוא 1 ל-1 עם אותו הגודל. אז אם אוטופיה 2X, זאת אומרת שגם ברברלה 2X עכשיו, כי אותו כמות תלמידים ב-2000. אז מה קורה למספר התלמידים בברברלה מ-99 ל-2000? גדל פי 2, הוא הופך מ-X ל-2X. ולכן, התשובה הנכונה, זה שמספר התלמידים בברברלה גדל פי 2. שימו לב שזה לא נכון לומר שהוא לא השתנה בכלל, כמובן. אנחנו לא יכולים לדעת שהוא גדל ב-60 תלמידים, אנחנו לא יודעים כמויות שבהם הוא גדל, רק יחסים. ושליש, זה פשוט לא היחס שראינו, ראינו שהוא גדל פי 2. בואו נסתכל על 20 בקינוח. אומר לנו ככה, בשנת 2001 נשרו 50 תלמידים בכל אחד מבתי הספר הללו באמצע לימודיהם. כיצד הדבר ישפיע על הממוצעים? אז מה שקורה ב-2001 זה שחלק מהתלמידים נושרים. שימו לב שאני לא באמת צריכה לעלות למעלה לתרשים כדי לענות על העובדה הזאת. אנחנו מדברים על מה שקרה ב-2001, זאת אומרת, אנחנו רוצים לדעת מה קרה לממוצע בעקבות הנשירה שלהם, כנראה בהמשך של התרשים, אז אין לנו את המידע הזה מתוך התרשים, שצריך להסתמך על ההיגיון ולהבנה שלנו של איך הממוצע עובד. אז איך ממוצע עובד אם חלק מהתלמידים נושרים? מה זה בעצם אומר לגבי הממוצע? התשובה היא שתלוי בתלמידים.
איך אנחנו נמחיש את זה לעצמנו? בואו ניקח דוגמה יותר פשוטה. נחשב על ממוצע יותר פשוט, כמו ממוצע של מבחנים, למשל. יש לי 5 מבחנים, הממוצע שלי בכולם הוא 85, הורדתי מבחן אחד. מה יקרה לממוצע שלי? תלוי במבחן. אם הורדתי מבחן מאוד גבוה, שקיבלתי בו 100, אז הממוצע שלי ירד. אם הורדתי מבחן מאוד נמוך, שקיבלתי בו ציון לפתים, אז הממוצע שלי יעלה. ואותו דבר קורה עם התלמידים האלה. אם התלמידים שנשארו הם תלמידים מאוד מאוד טובים, אז הממוצע של הקבוצה הזאת תרד, של ברברלה, של אוטופיה. אותו דבר, אם התלמידים שנשארו הם תלמידים שהיה להם קשה עם הציונים שלהם, ושהיה להם ציונים נמוכים, אז הממוצע אמור לעלות. ושימו לב שהנתון הזה, העובדה הזאת רלוונטית לכל אחד מהממוצעים שאנחנו עוסקים בהם. גם הממוצע הכללי, שהתלמידים האלה משתתפים בו, גם הממוצע של ברברלה, שהתלמידים האלה משתתפים בו, וגם הממוצע של אוטופיה, שהתלמידים האלה משתתפים בו. בכל אחד מהמקרים האלה, התשובה היא גמישה. יש כמה אפשרויות. ולכן, לא ניתן לדעת.